ערב טוב ידידיי ואהוביי, בעזרת השם נעשה ונצליח. בסייעתא דשמיא אנחנו איתכם בשיעור תורה, פרשת שבוע היום בעזרת השם. נבוא ונדבר על פרשת דברים, אקטואליה ויהדות, וגם נבוא ונודה להשם יתברך על הניסים ועל הנפלאות שעשה איתנו. ברוך השם, היום זכינו שיוולד לנו בן זכר, ברוך השם, אחרי הרבה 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 קשיים, ואחרי הרבה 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 ניסים, והיצר הרע הפריע ממש עד הרגעים האחרונים, כשהלכנו ב-5 בבוקר לבית חולים, רכב שלא שמע לשוטרים או הפקחים שעצרו אותו, נכנס בנו באיזושהי צורה, השם מרחם, הייתה תאונה, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, ברוך השם, השתבח שמו לעד, שלום לאשתי הרבנית היולדת, שלום לילד. יהיה רצון שנזכה בעזרת השם להכניס אותו לברית, לבריתו של אברהם אבינו, בעיתו ובזמנו. אנחנו בסייעתא דשמיא היום נבוא ונלמד רעיון אחד מתוך הפסוק, מתוך הפסוקים בפרשת דברים. ספר דברים מתחיל בזה שמשה רבינו סוקר את כל מה שעברו עם ישראל במדבר, ובפרק א', פסוק י' פסוק י' ב', אומר משה רבנו באותם הפסוקים, שעם ישראל הם רבים, ואיך אני יכול לבוא ולשאת לבדי תוככם ומסעיכם ורבכם. ולכן, הוא אמר, בוא ונבוא וניקח אנשים חכמים ונבונים, שהם אלו שיבואו וישרתו את העם. וכך היה. מובא במדרש, מדרש אגדה, בפרשת דברים, בפרק א', אומר המדרש דבר מופלא. בפרק א', סימן א', שלושה אנשים אמרו לשון איכה. זאת אומרת, כשבאים ואומרים לשון איכה, אז מה זה בא ואומר? זה בא ללמד אותי משהו. שלושה אנשים בהיסטוריה היהודית אמרו איכה. שלושה בני אדם אומרים איכה. ישעיהו, ירמיהו ומשה. ישעיה ראה את עם ישראל בפחזן. מה זה בפחזן? פוחזים. עושים את כל העבירות, עושים את כל הדברים. מה אמר? פסוק בספר ישעיה, פרק א', פסוק כ"א. איכה הייתה לזונה קריה נאמנה. קריה נאמנה, קריית ירושלים. מילאתי משפט צדק ילין בה ואתה מרתחים. איך התהפכו היוצרות? הייתה מלאת משפט ועכשיו מרצחים. איך הכל התהפך? זה ישעיה. אחריו, ירמיה ראה אותם בניבולן. את החורבן. אחרי ישעיה בתקופת ישעיה, או איכה הייתה לזונה, אז קיבלנו את התוצאה בזמן ירמיה. איכה ישבה בדד. זה מגילת איכה, פרק א', פסוק א', שירמיה כתב, ירמיה הנביא כתב את מגילת איכה. משה ראה אותם בשלוותם, אמר, איכה אשא לבדי תוככם ומסעיכם. ובכן ידידיי ואהוביי, המדרש הזה פלאי, ויש בו כמה וכמה נקודות שצריך להבין. נקודה ראשונה שצורמת, למה מנו את משה האחרון? משה רבנו קדם לישעיה, משה רבנו קדם לירמיה, אז היה צריך לומר, קודם את משה רבנו. קודם את משה, משה ראה אותם בשלוותם, אחר כך את ישעיה, ישעיה ראה אותם בפחזן, ואחר כך את ירמיה ראה אותם בניבולן. למה באים ואומרים את משה רבנו בסוף? שאלה ראשונה. שאלה שנייה, מה זאת אומרת, אמרו והשתמשו במילה איכה? הרי איכה זה לשון צער. אז מה המיוחדות בזה ששלושה אמרו את הדבר הזה? מה העניין בזה? מה המשמעות של זה?
ובכן, ידידיי ואהוביי, אנחנו צריכים לבוא וללמוד מהתורה שלנו, תורת חיים, שיש בכל פרשה, בכל דבר, בכל עניין, דברים שנוגעים לנו, לכל אחד ואחת. ובכן, ידידיי ואהוביי, היו תקופות לעם ישראל. תקופות יפות פחות, יפות יותר. אבל בתקופות הקשות שעם ישראל עבר, תמיד קדם משהו לדבר הגשמי שקרה. משהו רוחני לדבר הגשמי. זאת אומרת, כשעם ישראל ירד מבחינה רוחנית, אז גם מבחינה גשמית הם ירדו. אם זה רעב, אם זה מחלות, אם זה שרות, אם זה איסורים, אם זה מלחמות, אם זה הריגות, ועוד ועוד. וידידיי ואהוביי, עד היום אנחנו, לצערנו, בתוך החורבן הזה. עד היום אנחנו, לצערנו, בתוך הדבר הזה שלא נגענו. ואם נשים לב, נראה, ישעיה, שהיה בבית המקדש הראשון, על מה נחרב בית המקדש הראשון? בית המקדש הראשון, ידידיי ואהוביי, נחרב על ישראל בפחזן. עושים הבא להם, סמך בחור בילדותיך, גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. מה היה השלב הבא? חורבן בית המקדש. אבל ידידיי ואהוביי, אומרת הגמרא במסכת יומא בדף ט' עמוד ב', בית המקדש השני נחרב באבון שנאת חינם. זאת אומרת, אף על פי שהיו צדיקים והיו ישרים והיה בהם מידות טובות, באו האויבים והצליחו לבוא ולכבוש ולהחריב עד היסוד בה את בית המקדש השני, בגלל שעם ישראל היה בשנאת חינם. כל הזמן מריבות, כל הזמן מחלוקות, כל עדר, כל קבוצה, בין ימין, בין שמאל, אשכנזים, ספרדים, עדות, פילוגים, חילוקים. והראיה שלא תיקנו את זה, שעדיין לא נבנה בית המקדש. אם היינו מתקנים את הנושא הזה של שנאת חינם, היה נבנה בית המקדש. ובאמת לא צריך את הראיה הזאת שלא נבנה בית המקדש. צאו לרחוב, תראו כמה מחלוקות. צאו לרחוב, תראו כמה מינים, כמה סוגים, כמה אנשים שלצערנו כל כוחם זה כדי לבוא ולפלג כאן בעם ישראל. לבוא ולעשות מריבות, לבוא ולעסוק מחלוקות. וידידיי ואהוביי, כתוב בספרים הקדושים משהו נפלא, ככה אומר האור החיים הקדוש ועוד. מי יהיה גואל ישראל? אתם יודעים מי יהיה גואל ישראל? נשמתו של משה רבנו, או משה רבנו בעצמו, יבוא ויגאל את עם ישראל, הוא יהיה מלך המשיח. כך אומר האור החיים הקדוש. ואם אנחנו נשים לב, היום, ברוך השם, יש לנו את כל הסיבות להיות שלווים ורגועים. יש לנו, ברוך השם, מדינה משלנו, צבא משלנו, איש תחת גפנו, איש תחת תהנתו. אנחנו יכולים להיות מאוחדים ושלווים ולהילחם עם כל האויבים שגם לא יוכלו לנו, מכיוון שאנחנו נהיה מאוחדים על ידי התורה, על ידי המצוות, על ידי החסדים. איש את רעהו יעזורו, לאחיו יאמר חזק. אבל במקום זה אנחנו רואים איך השטן בא ומכניס בתוך השלווה, תורככם, מסעיכם ורווחם. תרחות, מסע כבד, על מי? על כל מנהיג ומנהיג מכל זרם, בין אם זה מנהיג דתי, בין אם זה להבדיל מנהיג לא דתי. עם קשה. ואפילו משה רבנו בא ואומר, איך אעשה לבדי, תרחם ומסעיכם ורווחם. וזה כשעם ישראל בשלוותם. וידידיי ואהובה, יש כאן הרבה יותר מרמז ודרשה לימים הללו.
המדרש, כמו שאמרנו, פותח ואומר בהתחלה את ישעיה הנביא, אחר כך את ירמיה הנביא, ולבסוף את משה רבנו, ושאלנו למה. כי משה רבנו מרמז ומסמל על גאולתם של ישראל. משה רבנו מסמל על גאולתם של ישראל, הוא יהיה הגואל, והוא מודיע שלמרות שעם ישראל יהיו במצב של בשלוותם, אבל יהיה מצב של תורחכם ומסעיכם וריבכם. תורח, מסע ומריבה. ועל זה אומר משה רבנו, איך אני יכול לשאת לבדי את הגאולה? הרי כל זמן שכולנו לא מתאחדים תחת התורה, לא יהיה שום דבר אחר שיאחד אותנו. מה מאחד בין יהודי צרפתי ליהודי פולני, ליהודי הונגרי, ליהודי הלובי, ארצות ערב, ארצות המזרח, צפון, דרום, מה מאחד אותנו? שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. הקדוש ברוך הוא, השתבח שמו לעד, הוא אחד יחיד ומיוחד. והוא אמר עלינו, עם ישראל, מקמך ישראל גוי אחד בארץ. בשעה שכולנו מאמינים בשמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, אוטומטית כולנו נהיים מקמך ישראל גוי אחד בארץ. אבל בשעה שסוטים מדרך התורה, סוטים מדרך הישר, כל אחד יש לו את האמונה שלו, את השלוש עיקרים שלו. אחד, בית המשפט שלו, זה יהרג ואל יעבור. אחד, צהל, זה יהרג ואל יעבור. אחד, בכלל, השואה, זה בשבילו יהרג ואל יעבור. כל אחד עם הדמיונות שלו, כל אחד עם האלוהים שלו, כל אחד עושה לו אלוהים אחרים. כל אחד עושה לו שלוש עיקרי אמונה אחרים. ואז אתה רואה אנשים שמוכנים לבוא ולמסור את הנפש שלהם בשביל שטויות, בשביל בית המשפט, מסכנים את עצמם. באמצע הכבישים עומדים עם דגלים, היום אחת התאשפזה. במצב של סכנה, אפשר לדעת מה יהיה איתה. על מה את מוסרת את נפשך? על קידוש השם? על מה את מוסרת את נפשך? הולכת, עומדת באמצע איילון, אמצע אוטוסטרדה, לבד, עם דגל, אישה, מה זה השיגעון הזה? על מה את מוסרת את הנפש? על תורחכם ומסעיכם ורבכם? על מה? התורח והמסע והמריבה הזאת, אומר משה רבנו, אפילו אני לא יכול. לא יכול. וזה ידידיי ואהוביי מביא אותנו לשימוש הזה, שגם השנה לצערנו נצטרך לבוא ולקרוא מגילת איכה. תפילתנו שלא, אבל לא סתם מגילת איכה נקראת בתשעה באב, ולא סתם תשעה באב סמוך לספר דברים, לפרשת דברים. שנזכור, משה רבנו אומר, איכה אשא לבדי תכרכם ומסעיכם ורבכם. ירמיה אומר, איכה הייתה לזונה קריה נאמנה. כל זמן שלא נתקן את הסיבות לחורבן, בצערנו נמשיך ונקרא מגילת איכה שנה אחרי שנה. וידידיי ואהוביי, בואו נדקדק עוד קצת. משה רבנו לא אומר, איכה אשא לבדי תורח מסע ומריבה. אלא תורחכם ומסעיכם ורבכם. אתם יודעים מה זאת אומרת? תורחכם זאת אומרת זה התורח שלכם, זה לא שלי. מסעיכם זה מסע שלכם, זה לא מסע שלי. ורבכם זה ריב שלכם ולא ריב שלי. משה רבנו הוא שר התורה. זכרו תורת משה עבדי. הוא אומר כל תורח, כל מסע, כל מריבה שהוא לא קשור לתורה, אומר משה רבנו, איכה אשא לבדי, אני לא מסוגל, לא יכול. כי זה לא מחלוקת שהיא לשם שמיים. זה לא מחלוקת הלל ושמי. על מה המחלוקת הזאת? על עניינים פנימיים, על פוליטיקה, על מפלגות, על חוקים. כן בית המשפט, לא בית המשפט, כל מיני שטויות. באופן כזה אין סייעתא דשמיא. אין סייעתא דשמיא. אפילו הצד הטוב אין לו סייעתא דשמיא. למה? כי לא באים ועושים את התורח ואת המסע ואת המריבה גם על עניינים של שמיים. ונסביר. בספר שופטים, בפרק י"ט, מסופר שמה במעשה פילגש בגבעה.
כל הפרק שם מאוד מפורט, שהיה יהודי אחד, שהפילגש שלו נתפסה על ידי שבט בנימין, והם התעללו בה כל הלילה. בבוקר כשהגיע אליו, לא היה בה אפילו כוח, דפקה על הדלת ונפלה ומתה. ועם ישראל החליט לחנך את שבט בנימין. לחנך. תביאו את האנשים הרעים האלה. שבט בנימין לא רוצה. אז עם ישראל אומר, אין בעיה, אנחנו יוצאים למלחמה. עם ישראל רוצים לגדור את הגדר הזה ששבט בנימין התעלל בבחורה, באישה, של מישהו, כל הלילה. והקדוש ברוך הוא הרי שונא זימה. הקדוש ברוך הוא היה צריך לבוא ולהיות עם עם ישראל שבא לגדור את הפרץ הזה. לצערנו, זה לא קרה. בספר שופטים בפרק כף, פסוק כף א', עם ישראל יוצא להילחם, ויצאו בני בנימין מן הגבעה, וישחיתו בישראל ביום ההוא 22,000 איש ארצה. 22,000 איש הרוגים. והתחזק העם איש ישראל, והוסיפו לערוך מלחמה במקום אשר ערכו שם ביום הראשון. ושוב פעם יוצאים ביום השני, ויצא בנימין לקראתה מן הגבעה ביום השני, פסוק כ"ה, וישחיתו בבני ישראל עוד 18,000. אתם שומעים? 22,000 ועוד 18,000. מה קורה פה? 40,000 איש נשחטים לפני שבט בנימין. למה? הרי הם באים למחות על הביזיון הזה שבאו ולקחו אישה יהודיה והתעללו בה. אומרים המפרשים, ורש"י מביא את זה שם, בפסוק א', שהעונש הזה היה לעם ישראל בגלל שהיה שם פסל של מיכה. מה זה פסל של מיכה? היה מקום שהיה שם משכן של עבודה זרה, פסל של מיכה, שמי שרצה לעבוד עבודה זרה בעם ישראל היה הולך לשם. ועם ישראל לא מחה בזה. עם ישראל החליט שיעשו כל אחד, איש הישר בעיניו יעשה, להיות עם חופשי בארצנו. כל אחד יעשה מה בא לו. הוא רוצה לבוא ולעבוד את מיכה, שיעבוד מיכה. הוא רוצה להשתחוות לפסל, להשתחוות לקלמנטינה, לזנב ולטאה, שישתחווה, מה אכפת לנו? אנחנו בשלנו. אמר הקדוש ברוך הוא, כשבאים ועובדים עבודה זרה, ומחללים שם קודשי, לא אכפת לכם. אבל שמחללים כבודה של בחורה, כבודה של אישה, אכפת לכם? על הדבר הזה מתו 40,000 יהודים מיהודה וישראל. על המחשבה הזו שצריך למחות על כבודה של האישה, אפילו שאנסו אותה יותר מכבודה אלוקים. וידידיי ואהוביי, אומר לכם את מחשבות ליבי. יוצאים מפגינים ומפגינים בכבישים, חוסמים, לא אכפת להם במסירות נפש. מוסרים את נפשם על אמונתם. אבל מה קורה, ידידיי ואהוביי? האם אנחנו הציבור שומרי התורה והמצוות, היינו מוכנים ככה לבוא ולמחות? כמה נוסעים בשבת שם באיילון? כמה מחללים שם שמיים בבגין, בגין דרום, בגין צפון? ולא חשבנו לבוא ולהפגין בצורה הזאת. בסדר, יש כאלה מגדולי ישראל אמרו להפגין, יש כאלה אמרו לא להפגין. אבל הרעיון הזה, המסירות הנפש הזאת, היינו מוכנים? קמים בחמש בבוקר, יוצאים להפגין, חמש בבוקר, יושנים ברחוב, בשביל לבוא ולפרסם את האידיאלים שלהם.
האם אנחנו גם ככה אכפת לנו על כבוד השם, ידידיי ואהוביי? על כבודם של השבת, על כבודם של הצניעות? עכשיו מה קורה? החליטו לעשות הפגנה של הימין, מיליון איש. ואני שואל את אותם מארגני ההפגנות. הפגנתם על זה שכאן בארץ שלנו, מאות אלפי ילדים רוצחים אותם בכל יום, על ידי הפלות, הפלות חוקיות ולא חוקיות, ועל ידי שרוצחים את נשמתם שלא מלמדים אותם שמה ישראל, על ידי זה שמחללים שם שמיים במצעדי תועבה, על ידי זה שמחללים שבת 24/7. אז בעד הרפורמה, שזה בסדר, חשוב, לא חשוב, לא משנה, אתם מוכנים לגייס מיליון איש, אבל על אלוקי השמיים, על התורה, על 13 עיקרי אמונה, על זה שיכניסו בבית הספר קצת תוכן רוחני, זהו, לא מעניין אתכם. תהיה ברווי, וזה כואב, זה סימן שהקדוש ברוך הוא פחות חשוב לנו מהרפורמה. זה בעיה, וזאת הוכחה קשה מאוד. לכן, ידידיי ואהוביי, כל אחד, כל איש, כל אישה, יחשוב איך הוא יכול לבוא ולהשפיע על השני. לא רק מה להצביע בבחירות, אלא איך לבוא ולהיכנס לגן עדן. למחות על כבוד השם. ואתם מכירים את האלה. אומרים לך, הכל בדרכי נועם, מה פתאום, אל תמחה, עד שאתה מגיע לנקודה שלהם. ברגע שגעת לנקודה שלהם, פתאום אין דרכי נועם. פתאום הם צועקים, פתאום הם משתוללים. אז ידידיי ואהוביי, נזכור כולנו את תורככם ומסעיכם ורבכם, שזה מה שמוכיח אותה משה רבנו, אני לא יכול לשאת לבדי, זה תורך שלכם, זה לא תורך תורני. זה מסע שלכם, זה לא מסע תורני. זה ריב שלכם, זה לא ריב תורני. איך אני קשור לעסק הזה? התוככם, מסעיכם וריבכם מעכבים את הגאולה. משתי סיבות, כמו שאמר. סיבה אחת, כי זה מחלוקת. וסיבה שנייה, כי לא עשיתם כאלו מחלוקות וכאלו עניינים כשזה לשם שמיים. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יגדור פרצות עמו ישראל ברחמים, שהשנה כולנו נזכה לגאולה השלמה, ולא נוכל, ולא נצטרך יותר נכון, לשבת ולבכות איכה ישבה בדד. למי שיש שאלות, בבקשה. האם מה שנפרדה ממני בחורה זה בטעות או הכל לטובה? בוודאי שהכל לטובה. במיוחד אם חלילה היית חוטא איתה ולא התחתנת, אז הצילו אותך מעבירה חמורה. כל מי שרוצה לבוא ולהתחזק בעזרת השם יכול לצור קשר עם ארגון בעזרת השם, ובסייעת הדשמיה כולנו, כולנו נבוא ונחזק שם השם. שיעור מצוין, ברוך תהיה, תודה רבה לך. כל ערב אנחנו בין 10 ל-12 בלילה, לפעמים אחרי, מתחילים שיעור, ובעזרת השם, יחד איתכם, מתחזקים, מחזקים ומתחזקים, בעזרת השם. לילה טוב ודידיי ואהוביי, ברוכים תהיו להשם, צרות טובות.